כבוד נשיאת בית המשפט העליון, השופטת אסתר חיות, כבוד שופט בית המשפט העליון, הפרופסור אלכס שטיין, מאורי ואחי, ראש לשכת עורכי הדין, עורך הדין אבי חימי, השופט גרשון גונטובניק, עמיתים, חבריי חברי הסגל, סטודנטים, אורחים ומשפחת ויינרוט היקרה. אני רק רוצה להגיד משהו שלא תכננתי, אני חייב להגיד שאני מתרגש. כמי שעובד, עבד, היום אני כבר לא עובד בכלום כדיקן, כעורך דין קהילתי בלהביא את המשפט למחוזות הכי נידחים, ששם הגנתו הכי נדרשת, לראות את נשיאת העליון שלנו, השופטת אסתר חיות, את ראש הלשכה שלנו, אבי חימי, ומאחוריי עורך הדין ויינרוט, ששלושתם באו מרקעים, בואו נגיד את זה בעדינות, מקבוצות שהמשפט לא בדיוק היה שם, ידעו מצוקה מהי. ידעו ניכור למשפט מהו, וזה שבראש המערכת עומדת נשיאה שכזו, בראש לשכת עורכי הדין עומד אבי שכזה, ומאחורי יעקב ענות מראה גדולה בעיניי של המשפט, ועל כמעט המקום היחידי של באמת מאפשר מוביליות, וגם נותן תקווה למי שנולד לאו דווקא במקומות הטובים. אז קודם כל ברוכים הבאים אה, לפקולטה שלנו ולערב הזה. וזה מתקשר לעורך דין יעקב ויינרוט, כי עורך דין יעקב ויינרוט היה תמיד, לא רק, כמו שאוהבים לתאר אותו, דוקטור למשפטים, פרקליט צמרת ורב, אלא הוא היה הרבה יותר מזה בוודאי עבור אלפי הבוגרים והתלמידים שלנו בקמפוסים החרדיים. הוא היה קודם כל פורץ דרך של ממש ומודל לחיקוי. אני אספר ממש בקצרה, כי חבל על הזמן. אנחנו לא פה בסיטואציה של מספרים סיפורים על, אבל ממש בסמוך למותו, לאחר שיצא הסרט הריאיון איתו עם עובדה שהיה ריאיון חשוף ואמיץ וכן, ונוקב בצורה אכזרית ואתם יודעים עורך דין ויינרוט לא היה צריך רע... לתת ריאיון כזה, היו מראיינים אותו גם אם הוא לא היה אומר, אבי יודע, הוא לא היה צריך לחשוף את כל הקרביים של המקצוע, את כל הקשיים שלו, את כל מה שהיה, אבל הוא עשה את זה הוא חשף את כל מחובה והוא חשף את כל הקרביים והוא עשה את זה בין השאר כדי להציב מראה וגם אמת חשובות ביותר בפני פרחי המשפט שלנו. ובזה הוא תרם בעיניי תרומה אדירה לתיקון המקצוע והוא עשה את זה כמו שעבד כל חייו על כל תיק ובכלל עד סוף התגים לא מוותר לא לנו ולא, לא, ולא לעצמו ולו על תג אחד מתוך חמלה ואנחנו לקחנו את הרעיון הזה והקראנו אותו בקמפוסים החרדיים שלנו, ששם יש לא מעט אנשים שאין להם טלוויזיות, ויש לא מעט אנשים שגם אם יש מחשב, הם משתדלים לא לראות תוכניות מהסוג הזה, גם אם זה פוצח את uh, תוכנת הרימון המפורסמת. והצגנו את זה בכמה וכמה סדרות, ובכל אחת, uh, כל פעם שהצגנו את זה, אז אחר כך קיימנו דיון, וגם uh, נעמדו כל הסטודנטים והתפללו לרפואתו של... Uh, יעקב, ואני פעם אחת התקשרתי אליו אחרי, צילמתי לו קצת, לא היה לו וואטסאפ כמובן, היה לו רק את ה... הרגז, אי אפשר היה להעביר לו את הקובץ הזה בנוחות, וסיפרתי לו שאחד הדברים שהכי ריגשו אותם זה שכל הרעיון הוא מתראיין במשרד שלו, ושם בארון הספרים, מה שעמד מאחוריו כשהוא דיבר משפט היה ארון הספרים היהודי. ומבחינת הסטודנטים שלנו והבוגרים שלנו זה היה חצי חלום. הנה מודל לחיקוי. אז באמת בהרבה מאוד מובנים, כמו שאמרתי, הוא היה פורץ דרך במובן זה שכמי שבא מלב האליטה החרדית בישיבת פוניביץ' והיה מקובל ומכובד על כל מנהיגיה, לרבות על הקיצונים ביותר, העובדה שהוא נע ונד בין עולם התורה לעולם המשפט נתנה לגיטימציה גם להם, לסטודנטים שלנו, לחצות שוב ושוב את הגבולות בין שני העולמות. המעמד הבכיר של ויינרוט, גם בעולם התורה וגם בעולם המשפט, ומעבריו הבלתי פוסקים, הביאו לכך שבאזורים רבים קו הגבול הזה חברים בכלל היטשטש והמעבר הפך לטבעי ולמורגש והבוגרים שלנו והסטודנטים שלנו עושים את זה והם מצילים את המשפט במובן זה שמכניסים קול שהושתק שנהדר והוא כל כך דרוש לנו דרוש לנו, דרוש לחברה החרדית ואחרת אז אני אסיים בכך שאני רק אומר לפני שאני אודה שהדרך הזאת שהוא פרץ וכבש והגבולות האלה שהוא טשטש ברגליו הם למעשה הדרכים שבהם צועדים וימשיכו לצעוד אלפי הבוגרים שלנו גם בקמפוס באור יהודה החרדי, גם בקמפוס ירושלים וגם בקמפוסים אחרים ואני באמת תקווה שהם יצליחו יחד ללכת בצעדיו במובן הזה של להיות גם פה וגם פה וגם קול של חמלה וגם קול של משפט ובאחת השיחות שלנו ויינרוט אמר לי שהספר שהוא הכי, אחד מהספרים שהוא התעסק איתם בסוף דווקא היה ספרות ילדים ואחד מהספרים שהוא הכי אוהב זה הספר, הסיפור ליד מיטת אביו של דה אמיצ'יז שזה סיפור על חמלה גדולה של מישהו שיושב ליד מיטת אביו כי הוא חושב שהאביו שם הוא חולה ולא רואים את הפרצוף ואחר כך הוא מגלה שהאביו כבר השתחרר מבית חולים והוא יושב ליד חולה שאף אחד לא בא לבקר אותו וזה סיפור יפה של דה אמיצ'יז על חמלה ובמובנים האלה יעקב והבוגרים שלנו, ואני מקווה שגם אנחנו נהיה ראויים לכך, שידרו את המסר הזה של החמלה, ועל כך אפשר רק להודות ולקוות שנהיה באמת ראויים לעמוד בצעדים הללו. אני מבקש לפני שאני מסיים להודות קודם כל למשפחת ויינרוט, שנעתרה לנו ומאפשרת לנו בפקולטה להנציח אותו בכנס שיהיה כנס שנתי בנושא ליטיגציה. ובפעולת הנצחה נוספת שכבר חיים הזכיר, ספר ויינרוט שעומד לצאת בעריכת פרופסור אבי ויינרוט, דוקטור גרשון גונטובניק, השופט דוקטור גרשון גונטובניק, ודוקטור חיים זיכרמן עצמו, מנהל הקמפוסים החרדיים שלנו. ואני מודה לכולכם, שיהיה לנו ערב מעניין וחשוב, כמו שראוי ליעקב. תודה.